מה קורה חבר'ה? כאן אמיל ואריאל, ואנחנו מצלמים בבוטים, אקסיטור, איך טוב, שזה... זה אקסיסטור נראה לי, אין לנו מושג איך קוראים לזה, סתם מצאנו את הדבר הזה, החרטה ברטה הזה ביוטיוב. יש פה שתי תאומים הומואים, הם לא נשתו. שכיף להסתכל להם על העיניים. טוב, לא משנה. יאללה, בוא נתחיל עם זה גיי! מה קורה גיי? לא רק שהוא גיי, הוא גם חדש, מגניב. יאללה, בוא נדבר איתו. אוקיי. הוא תטען. My name is Boybert. Smoke weed. אבל חשבתי שאתה גיי. זה לא בסדר. לא חרמונית כמוני. אתה בת, את לסבית. בוא נראה מה יענה. נו כבר. את צופה בפורנו ועוננת. אני לא, אבל את כן. גם טוען. גם למה הוא חושב הרבה? נראה לי הוא לא יודע מה לרשום. וואלה אני כותב. מה? תסתכל לפה. לפה! עכשיו לפה. בלי למסמץ. לא להזיז את הראש לפה, להסתכל לפה. מה? זהו, לא עובד? מה? וואי, דה. מה? אבל... מה? נעשה אותו. וואדה. וואדה. אולי נעבור לאישה? חכה, עדיין לא. בוא נראה אם הוא מטומטם או לא. מה? אוקיי? אתה הומו? אז בוא נעבור לאחותך. היי, בלה, אביה, איך לא קוראים לך? אבי בוט. בום. אוקיי, מחכים. או, אין אינטרנט. מה לא זמין? הרגע גיליתי איך משנים פה את הזין המעונן הזה. אוקיי, תסתכלו שיטה. רגע, איפה זה? הנה. סתם בוא נגיד, מה אתה מדבר ככה? אנטר? וואו, מגניב. מה זה פריטים? לא קוראים לזה פריטים, לא, אי אפשר לשנות זין. מה זה אנגלית? אני לא מבין אנגלית, בוא נסביר להם. מה קרה כזה? זה? נו, למה זה לא נותן לי לשנות? אוי, הנה סוף. אני לא מבין אנגלית. סמנטה. מה זה? איפה אני יכול לשנות? מה לי לשנות את זה? נו. זה ברפאה. אוי, זה זית! ייי. אוקיי, מה זה? איפה זה? אז זה גם איך לפרוץ לכל מיני לינקים. כן, אבל הבעיה שזה לא נשמר. אהה. טוב, רגע.
הוא מעונן. זה עם א'. באמת? זה לא ימענן? לא. זה לא ימענן. לא. אז אני יודע, חכה רגע. דילדו, מה עם א'? מעוננת? רשמת גם מעוננת. אני יודע, בכוונה. לא. זהו. אמרת שכותבים עם א', לא עם עין. אוקיי. עד שוב. לא! זה יימחק. טוב, אבי נעלמה. ייי. נו, אבי. טוב, מה קורה עם האינטרנט? אבי, תזייני אותי, תזייני אותי. אבי. לא יודע. אולי מה אני... יהיה לשנות את זה? בוא נראה, מה יהיה לשנות? בוא נשנה את זה. איפה זה? בסדר. טוב, אני שיניתי פה את איזשהו ג'יין כזה גדול ומעונן. למה זה לא שינה? נכון, מה עשית? עשיתי ריסטארט לדף, נכון. אז זה לא סבבה, זה זין. נראה לי אבי חזרה. אין שום אינטרנט. אינטרנט בכלל. אבי! למה אתה מדבר ככה? אוקיי. פלאש. פלאש. בוא נראה, בוא נדבר רומנית. גחל דומה למנגל כזה. לא רוצה לדבר ככה. מה באמת? לא יודע. זה כיף לי לדבר ככה. בלי קפץ. למה סרטון מהשנה? עזבי. בוא'נה, איזה משפחה מטומטמת. ההוא דביל. ההיא נעלמת. והנה עכשיו זה רושם עוד פעם. אופס, לוסט, קונטיישן. טוב חברים, אין לנו אינטרנט ובזה אנחנו נגמור. אין לנו אינטרנט? דילדו קופץ. הזין הוא זין. מה זה ביחד? דילדו שקוראים לו אבי, אבל הוא גם גיי. טוב, יאללה ביי חבר'ה, נתראה בפעם.